שוב ערב טוב ושלום לכם, יום שני, אנחנו מיד במוסף היומי עם מתן וסרמן, הכתב המשפטי של מעריב, על היום השלישי בחקירה הנגדית של הדס קליין, העוזרת האישית של ארנון מילצ'ן, באותו תיק 1000 המפורסם. נהיה גם עם רועי נוימן, מי שהיה דובר המחאה החברתית של שנת 2011, המחאה המפורסמת ההיא לפני 11 שנים, על הסיבות מדוע הישראלים לא יוצאים לרחובות כשיוקר המחיה בשמיים וחלום הדירה הולך ומתרחק. אנחנו אבל רוצים להתחיל עם הדרמה במשפט החוזר של רומן זדורוב. בבדיקת DNA נמצא כי שערה שאותרה בזירת הרצח עשויה להתאים לזו של אדיר חבני, בן זוגה לשעבר של אולה קרבצ'נקו, שלדבריו של חבני התוודדה באוזניו, כי היא זו שרצחה את תאיר רדה. אנחנו רוצים לדבר עם כתב מקור ראשון יאיר קראוס, אז שיעשה לנו קצת סדר. ערב טוב יאיר. שלום, ערב טוב. אז קודם כל, באמת סוג של ככה ראייה, אפשר לקרוא לה ראייה דרמטית, ראייה שיכולה באמת להשפיע על החלטת השופטים במשפט החוזר? כן, תאמור, כמובן זה תלוי באיזה צד אתה מצדד. מי שתומכים בכך, שסבורים בכך שזדורוב אינו השם, בכך יש לדעתם ראייה לכך שחבני או מישהו אחר הוא זה שרצח את תאיר רדה, גם כך אילנה רדה סבורה, אימה של תאיר זכה לברכה, וגם לציטת חבני, זאת אומרת, אין לו שום קשר לאירוע. צריך רק לזכור, מדובר בסערות שנשלחות בימים האחרונות, האחרונים מגיעים בדיקות במכון בארצות הברית, שם מוצקים רכיב מסוים של DNA, שעלול או יכול להיות קשור לחבני. אם אנחנו רוצים לצמצם את האפשרויות ולומר מה הסבירות שחבני הוא זה אלו שערותיו, זה בעצם ה-DNA הזה מתאים אולי ל-17,000 איש בערך, כך שמאוד מאוד קשה לקשור את ה-DNA ואת הממצא הזה דווקא לחבני. אפשר רק בדרך כלל משתמשים בבדיקה הזאת, בבדיקת ה-DNA המאוד מאוד מעמיקה ומורכבת שכאמור לא נעשית בישראל כדי לשלול קשר. זאת אומרת, אם ה-DNA היה שולל כל קשר ל-DNA של חבני, זה היה לטובתו, אבל כעת זה קושר אולי את ה-DNA שלו, שאריות או חלקים מה-DNA, אבל הסבירו לכך היא בין עשרות אלפים לכך שיש התאמה, וגם זה עדיין לא מהווה ראייה משפטית, אלא בעיקר עוד מסמר שמקעקע כן. או מעמיד סימני שאלה למעורבות של זדורוב באירוע הזה. אני מזכיר, לקחו כ-17 שערות נוספות מהגופה של תאיר זכרה לברכה, שערות שנאספו, והיום הטכנולוגיות מאפשרות לבדוק את אותן שערות. הם מגלים ש-17 מתוכם הם שייכות לתאיר, ואחת כאמור בבדיקה הנוכחית מעלה DNA זר, לא של זדורוב ולא של תאיר רדה. לא ידוע של מי השערה הזאת, יש לכך לא מעט השערות, יכול להיות חוקרים בזירה, יכול להיות אחרים שהיו במגע עם תאיר, יכול להיות 1,001,000 סיבות אולי, או אנשים שקשורים לאירוע הזה. באופן מקרי או לא מקרי, ה-DNA של חבני, שהיה בן הזוג של א' קוף, של אולה קרבצ'נקו, נמצא כקרוב בדמיון, בוא נאמר. כן. כך, האם דובר במשהו משפיע או game changer? אני חושב שלא, מדובר בעוד עדות או עוד אירוע במשפט הזה שמאוד מאוד מסקרן את התקשורת ואת המדינה כולה אולי, על רקע הרצח המחריד שאירע ב-2006. כן, אז יאיר, אם שואלים לפחות את אילנה רדה, אז היא הרי בטוחה שהשניים האלה הם הרוצחים. היא קראה אתמול למשטרה, לפרקליטות, לעצור את השניים ולהביא למעצרם. כן. וגם היא אמרה, אני הייתי בעדויות שלהם בדתיים הסגורות, ואני אומרת לכם שאלה זוג רוצחים נתאבים. מבחינת אילנה רדה לפחות, התמונה היא הרבה יותר ברורה ממה שנראה לנו כרגע. כן, גם אולה קרבצ'נקו טוענת שחבני הוא הרוצח, והיא אומרת, הודיתי שגם חבני בעדותו שלבש את הבגדים שלו, זאת אומרת, היא אומרת שהוא הרוצח, והנה הראיות שהוא זה שרצח וניסה להפליל אותי, ומנגד חבני טוען, תראו, אולה קרבצ'נקו לקחה את הבגדים שלי בשעת הרצח, ולכן ברגע שיש עדויות של השערות, אם אני מוכח שלא הרוצח, אז היא חייבת להיות הרוצח, כך שגם היא וגם הוא מאשים אחד לשני בקשר לרצח לתאיר רדה זכרה לברכה. ורק אני רוצה להזכיר שגם במשטרה, גם בפרקליטות, ניקו את השניים לחלוטין מקשר לרצח הזה, לפחות זה מה שאנחנו יודעים, על פי הראיות עד כה, אין להם שום קשר לרצח, חוץ מהאשמות הדדיות והאמונה של אילנה רדה, שהם אלו
שקשורים ברצחתה של ביתה. יאיר קאוס. אנחנו מחכים, אגב, היו כבר כ-40 דיונים עד כה במקביל בעירור של זדורוב. זה נדמה לפי כל ההליכים ב-40 הדיונים האחרונים, שלפחות רבים סימנו כבר את ההכרעה, וגם אנחנו ראינו לא מעט ביקורת של השופט, שהוא טען על לחצים מאוד גדולים, לאחר שרבים אולי איזו פרשנות לחרוח, יאיר, הקו איתך קצת השתבש, אנחנו בכל מקרה חייבים לסיים. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה לך. טוב, אנחנו נשארים בתחום המשפט, בבית המשפט המחוזי בירושלים. התחדשה היום החקירה הנגדית של הדס קליין בתיק 1000. שלום למתן וסרמן, כתב המשפט של מעריב. ערב טוב, יובל, לך ולצופים. כן, אז מתן, כמה מצליחים פרקליטיו של נתניהו לסדוק את עדותה של הדס קליין בחקירה הנגדית? לפי התחושה ככה רווחת, לפחות בקרב היציע העיתונאות ויציע הצופים המזדמנים, נראה שלא יותר מדי. קליין ככה עומדת בגבורה, לפעמים בעל הרמת קול, לפעמים על איזושהי התחת אלבון משמעותי, אבל סך הכל נראה שהיא עומדת מאחורי דברים, וכמו שהיא ציינה לא פעם, תוך כדי הבנה של סיטואציה התקשורתית וגם הציבורית, האמת היא נר לרגליה, והיא לא מהססת להמשיך ולהגיד אותה. כן, אז אתה אומר, הסיפור הזה של החקירה הנגדית של הדס קליין בתיק 1000, כי מה לעשות, אנחנו משווים את התיקים של נתניהו לפי העדויות שלהם, זה שונה לחלוטין מתיק 4000, ששם אנחנו יודעים לפרקליטיו של נתניהו הייתה הצלחה הרבה יותר גדולה. נכון, למעשה אם אנחנו מדברים למשל, חוזרים אחורה לתיק 4000, בתיק 4000, היה מה שנקרא מחלוקת על העובדות, וגם מאוחר יותר מחלוקת על הפרשנות. אם אנחנו ראינו בתיק 4000, למשל סימן שאלה גדול סביב מה שנקרא אותה פגישת הנחיה שלטענת עורך הדין בן צור שנתניהו כלל לא התקיימה, בתיק 1000 הסיפור הוא קצת אחר. ככה בקצרה, אין בעצם איזושהי מחלוקת עובדתית, למשל העברת הטובין, אותם סיגרים או שמפניות. יש כמובן מחלוקת על הכמויות ועל המחירים. לפעמים גם אנחנו אומרים בבדיחות הדעת על האיכות, אבל השאלה היא באמת האם אותם טובין שהועברו לטובת נתניהו היו מה שנקרא מנת חלקו הבלעדית, או כמו שמנסים למשל לעשות מה שנקרא כחלק מקו ההגנה, להגיד שלא נתניהו היה הנהנה היחיד, אלא היום למשל זרקו שמות של, אתה יודע, שרים בכירים בעבר ובעובר, ראשי ממשלה לשעבר וכן הלאה, שכולם נהנו מה שנקרא כרוח מיד המלך על ידי ארנון מילצ'ן. כן, אתה יודע, הדס קליין מצליחה גם להביך את עורך דין בועז בן צור, שבזמנו היה הפרקליט שלה, והיום הוא פרקליטו של נתניהו, ואפילו מידע, אני מצטט, עורך דין בן צור ראה והחזיק את הידיים על הראש, כשראה את הכמויות, כמובן כמויות ההספקה של הסיגרים והשמפניות. כן, אז בעניין הזה באמת יש, אם יש איזשהו סדק שכן הצליחו ככה לייצר אותו בהגנה, זה באמת טיפה גם מחלוקת ופערים אולי בין מילצ'ן לקליין, אבל בעיקר ניסו לעשות איזשהו באמת צדק, קצת הצליחו בדברים מסוימים, דברים אחרים לא. לגבי נושא הכמויות, באמת היא ככה אמרה שמילצ'ן היה מאוד מופתע, הוא לא האמין שזה הגיע עד כדי כך, וחלק מאותם מניעים באמת של הכמויות הגדולות, ואולי גם המחירים הכספיים הגדולים, זה גם הסיפור למעשה שמערב את ג'יימס פאקר. מן הצד השני, נקודה אחרת שעלתה היום, שאותם חשבוניות, אותם סכומים למעשה שהגיעו לידי המשטרה, לא עברו בידיעתו של ארנון מילצ'ן, אלא הגיעו מטעמה של קליין לאחר חקירות המשטרה, והיא מטעמה אמרה שכמובן שארנון מילצ'ן הוא שותף, מה שנקרא, לאותה אמת שדיברנו עליה בהתחלה, והיה רוצה כמובן שכל הדברים יהיו גלויים ופתוחים ולא סמויים מן העין. אז זהו, אז אתה אומר, עמית, הזכרת את החשבוניות, אז לפחות עורך דין עמית חדד, פרקליטו של נתניהו, ביקש לפסול את החשבוניות שהביאה קליין למשטרה, בטענה שהמסמכים הושגו במרמה. מה הכוונה בדיוק? למעשה, חדד במסגרת קווי ההגנה שלה, הוא אמר את זה, אתה יודע, בימים הראשונים ככותרת, ובהמשך הוא פורט לפרטים, הוא אומר, יש לי איתות יתר בהתנהלות של קליין, הוא הגדיר אותה אפילו כסוג של איזושהי סוכנת משטרתית. הוא אומר למעשה שאותם מסמכים הושגו, כמו שאמרת, במרמה. ומה היא אותה המרמה? איזשהו מצג שווא שהוצג שם לאנשי הכספים של מילצ'ן, שאומרים שיש איזשהו צורך אחר, ובסופו של דבר זה התגלגל לידיהם של המשטרה. הוא אפילו ניסה לצייר איזושהי תמונה ככה סוריאליסטית, של שתי מכוניות שנפגשות בפארק שם ברעננה, וקלסרים עוברים מרכב לרכב. איזושהי התנהגות שהוא הגדיר אותה ככה, התנהגות מוזרה, התנהגות אפילו מבחינתו לא נורמטיבית, כמובן מהצד שלו.
והוא לכן אומר, הייתה פה איזושהי פעילות מאוד מאוד אקטיבית להתאים את עצמך לדרישות של המשטרה, של החוקרים של הפרקליטות, ולכן פעלת ככה גם בלהיטות יתר, וגם אפילו מה שנקרא בהפעלתיות יתר, שככה שמה אולי סימן שאלה על המניעים שלה. מתן וסרמן, הכתב המשפטי של העיתון מעריב, תודה רבה לך, להתראות. תודה, תודה. מכאן לגל עליית המחירים ויוקר המחיה בישראל. לפני 11 שנים, חבורת צעירים הקימה מספר אוהלים בשדרות רוטשילד בתל אביב, והוציאה לדרך את המחאה החברתית אולי המפורסמת ביותר של 2011. כיום, ועם יוקר המחיה כבד הרבה יותר, עדיין לא קמה מחאה חדשה. כדי לעמוד על הסיבות, הזמנו את רועי נוימן, יועץ תקשורת, ומי שהיה דובר המחאה החברתית של שנת 2011. שלום, ערב טוב רועי. ערב טוב, יובל, מה שלומך? בסדר, אורי, למה זה עבד בשנת 2011 בצורה באמת חסרת תקדים, והיום כלום, מחאה, יוקר המחיה בשמיים, מחירי הדירות עלו באופן משמעותי הרבה יותר ממה שהיה ב-2011, אבל מחאה אין. אני, לפני שאני נכנס ללמה עדיין אין מחאה, זה מתקשר בצורה מדהימה לאייטם הקודם, כי המנהיגות שהייתה פה ב-11 שנים האחרונות, מאז המחאה, הייתה עסוקה בהזרמת שמפניות וסיגרים לווילה שלהם ולא בציבור, וזה, צריך להבין את זה, זה הסיבה העיקרית, פשוט לא עסקו בזה בצורה רצינית. בשביל שמחאה תפרוץ צריכים לקרוא שני דברים. צריך דבר ראשון שיהיה כעס מאוד מאוד גדול של הציבור, והדבר השני זה שיהיה ציבור שייתן לו תקווה. אני חושב שהציבור היום הוא במקום הרבה יותר גרוע מכעס, הוא במקום של ייאוש. הוא לא מאמין שיש מנהיגים שרוצים לשנות את זה, הוא לא מאמין שהם ייצאו לעוד מחאה. אוקיי, אבל... זה מה שישנה. אוקיי, אבל אתה יודע, אם הוא ציבור מיואש, אז אולי זו דווקא הסיבה שצריכה לגרום לו לצאת ואתה יודע, לפרוץ ברחובות, בכיכרות, לעשות משהו. אתה צודק, ההבדל בין כעס לייאוש, שכעס אתה רוצה להוציא אותו לאנשהו, ואתה רוצה להאמין שזה שאתה תצא לרחוב ותמחה, יביא את השינוי. אף אחד לא יצא למחות אם הוא לא חושב שזה ישנה. לצאת למחאה זה דבר נורא קשה. גם רק לצאת להפגין בתור מפגין, זה דבר נורא קשה. ברגע שתהיה פה חבורה צעירה, שתבוא כמו שאנחנו הגענו באותה תקופה, ותיתן תקווה לאנשים שזה מה שיביא שינוי, זה יקרה. האנשים בבית צריכים להבין, בלי מחאה, פוליטיקאים מתייחסים למצוקת הדיור כמו איזה רעש לבן, משהו שצריך להביא אליו כותרת, כן, אנחנו מתחייבים לטפל בזה, אנחנו נעשה. אין היום כמעט אף מפלגה שמציעה תוכנית רצינית. אבל העובדה לדוגמה, כן, אתה יודע, יכול להיות שזה קצת לא נוח לך, כי היום הביקורת היא נגד ממשלת השינוי, שבה אתה תומך, ואתה ידוע הרי כמי שמזוהה יותר עם השמאל, ואני רוצה לשאול אותך, האם הקמפיין הזה של נתניהו ושל אריה דרעי, שאנחנו רואים את הקמפיין של יוקר המחיה, לא יתרומם מבחינת מחאה חברתית, אולי זה יתרומם בקלפי. אני לא חושב שהקמפיין שלהם יתרומם בקלפי, אני לא חושב שאנשים מצביעים, ואני אומר את זה בצער עמוק, הם לא מצביעים לפי מה שחשוב להם בכלכלה, הפוליטיקה הפכה להיות כל כך מקוטבת על נושא אחד, שאנשים באמת לא מצביעים לפי מה שטוב להם, הם מצביעים לפי המחנה שלהם. זה עצוב, אני חייב להגיד שזה מאש, ממשלת השינוי, אני מאוד בעדה, עבדתי מאוד קשה בשביל שהיא תקום, היא ממשלה שהמשיכה פחות או יותר את הקו הכלכלי של נתניהו. בשום שלב לא ניסו פה קו כלכלי אחר של התערבות של המדינה בשוק, של להבין שהשוק הזה נכשל והוא לא יתקן את עצמו דרך השוק עצמו, צריכה להיות פה התערבות של המדינה, גם בשוק הדיור, אבל גם בשוק השכירות, המדינה היום לא מפקחת, זה מדהים, ניו יורק יש פיקוח על שכר דירה, המקום הכי קפיטליסטי בעולם, ובישראל אין אזור אחד שיש בו פיקוח על שכר דירה, אין פיקוח על מחירי הדיור, אין פיקוח על כלום. וצריך להתחיל להצביע למפלגות שמציעות משהו אחר. אגב, כן. שמישהו שם את זה היום במרכז המפה, עדיין לא. אגב, ממש ככה במשפט אחד לסיום, אם היו שואלים אותך איך לעורר היום את הציבור ולצאת למחאה, יש איזה טיפ שהיית נותן? מה צריך לעשות? מה צריך לקרות? כדי שנראה באמת מחאה אמיתית, אותנטית ברחוב? הדבר הראשון הוא שלהפסיק לדבר על בעיית הדיור כבעיה קיומית, אלא על בעיה שנוצרה בגלל פוליטיקאים שלא עשו את העבודה שלהם. זה יעורר כעס וזה יגרום לאנשים לצאת. הפתרון הוא באמת, הוא לא בשוק החופשי, הוא בהתערבות של המדינה בתוך השוק.
אם אנשים יתחילו לקוס על הפוליטיקאים, הם יצאו להפגין. אוקיי. רועי נוימן, יועץ תקשורת, ומי שהיה דובר המחאה החברתית של שנת 2011, תודה רבה, ערב טוב. תודה, יובל, ערב טוב. טוב, אנחנו סיימנו את המוסף היומי שלנו כאן בערוץ כנסת. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. המשך צפייה נעימה ולהתראות.